תם, אנחנו רוצים לומר שלום לדוקטור חייטן כהן ינרוג'ק. שלום שלום, צהריים טובים. מומחה לטורקיה ממרכז דיין באוניברסיטת תל אביב ומכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. עם כל החדשות שמגיעות אלינו מאוקראינה, כמעט לא שמנו לב שיש מבצע צבאי של טורקיה בעיראק, אבל זה קורה. מה המטרה של המבצע הזה? למעשה המבצע שאנחנו התבשרנו היום זה ההמשך של הנוכחות הטורקית המתמשכת מאז 2019. הטורקים לא נסוגו מצפון עיראק מאז אותו התאריך, 2019. אני עוד פעם מדגיש כדי שנוכל להפנים. הטורקים לא חצו את הגבול רק אתמול, אלא יש להם כעת 13 בסיסים צבאיים פועלים בתוך החבל הצפון עיראקי. כעת הם הפציצו את מטינה, זאפ, אבשים ובסיאן, איפה שיש לנו את הנוכחות הקורדית של המכון, של המחתרת הקורדית PKK. זה לא מפיל אותי מהכיסא, פשוט זה דבר די שגרתי, אני חייב לציין, שמתמשך, פשוט טורקיה שינתה את האסטרטגיית ההגנה, מזווית הראייה שלהם ההגנה הטובה ביותר זו התקפה, אז במקום להמתין לפעילויות של ה-PKK בתוך השטח הטורקי, הטורקים כבר נמצאים בתוך השטח העיראקי ובתיאום עם הממשלת הכורדיסטן האזורית. זהו, וזאת באמת השאלה, אני רוצה לשאול אותך, כיוון שרק לפני יומיים שמענו על מנסור ברזני, הוא ראש הממשלה של מחוז כורדיסטן בעיראק, והוא ביקר בטורקיה, או במילים אחרות, יש פה מבצע מתואם בין המחוז הכורדי לטורקיה נגד המורדים הכורדים. איך זה מסתדר? אכן, אתה צודק. יש פה היסטוריה. ה-PKK והממשלת הכורדיסטן העיראקית הם נחשבים כיריבים. הדבר היחידי שיכול בעצם לאחד אותם זה היה דאש. אבל ברגע שדאש פשוט נסוג והובס לפחות בחזית הצפון עיראקית והצפון סורית למשל, אנחנו עוד פעם חזרנו להגדרות יצרן. ומה זה הגדרות יצרן? חילופי אש בין הפשמרגה, כוחות הפשמרגה, שהם בעצם הצבא של הממשלה, ממשלת הכורדיסטן האזורית, לבין המחתרת הכורדית PKK. והטורקים מנצלים את הקרע הזה, וגם חשוב מאוד לציין שממשלת כורדיסטן העיראקית זקוקה לטורקיה. טורקיה היא בעצם החלון היחידי שלהם שניתן לפנות לעולם החיצון. למה? כי אין להם ים התיכון. ים התיכון זה בעצם מה שנקרא חמצן. עורק חמצן, אם למשל למדינת ישראל יש היום עצמאות, זה במידה רבה מאוד הודות לים התיכון, כי זה בעצם העורק הנשימה שלנו כלפי עולם החיצון. כשאנחנו מסתכלים לכורדיסטן האזורית, ממשלת כורדיסטן האזורית, בצפון יש טורקיה, במערב יש סוריה, בדרום יש עיראק ובמזרח יש איראן. אז הם חייבים לבחור מדינה אחת מארבעת המדינות ההן, והם חייבים להיות ביחסים מצוינים עם המדינה שהם בחרו. מה זה אומר על היחסים בין טורקיה לעיראק, המדינה? בוא נזכור שיש פה מדינה ריבונית ששמה עיראק, הבירה שלה היא בגדד, וגם לה יש אינטרסים פה בסכסוך הזה. אז המדיניות הטורקית היא די אמביוולנטית. טורקים רוצים להחליש את בגדד באמצעות חיזוק היחסים שלהם עם ארביל, עם ממשלת הכורדיסטן האזורית, אבל ברגע שממשלת כורדיסטן האזורית מעוניינת להכריז על עצמאות למשל, כפי שהם ניסו לעשות בעבר, זה לא. אז טורקיה שיתפה פעולה עם בגדד, וראינו שהם ביקו ביחד את החלומות של הכורדים. אז יש פה אמביוולנטיות, כי הטורקים רואים בממשלת בגדד כמשטאפ הטבעי של האיראנים.
עכשיו, יש פה עוד צלע בתוך, יש הרבה צלעות בתוך המרובע הזה, המחומש או המשושה, והוא הקורדים שחיים בתוך טורקיה עצמה. האם ארדואן מנסה לקדם איזה סוג של דיאלוג אחר איתם בשנה האחרונה, אולי בעקבות הניסיונות שלו להתפייס עם אוכלוסיות שונות, עם מדינות שונות, כולל האוכלוסייה הקורדית שבשטחו? אני לא יכול לפסול את מה שאתה אומר, משום שבבחירות האחרונות באיסטנבול לרשויות המקומיות, מה שהביא לתפוסה של המפלגתו של ארדואן, זה כמובן היה השיתוף הפעולה של הקורדים עם המפלגות האופוזיציה. ופה הוא מבין היטב, אנחנו מתקרבים לבחירות ב-2023, אם וכאשר הוא לא ישפר את היחסים באופן מיידי עם הקורדים, ואם הוא לא יוכל לגנוב מהם קולות, אזי המצב שלו באמת יכול מאוד להיות שהוא עלול להפסיד את הבחירות. זה דיון מסוג אחר, אם וכאשר, האם הוא יכבד את התוצאות, לא יכבד את התוצאות. אני כרגע לא רוצה להיכנס לזה, אבל נניח אם הכל ילך חלק, אז הקורדים יכולים לתפקד כקינג מייקר. כלומר, הם בעצם יכריעו על התוצאות של הבחירות. אז לכן אני חושב שזה גם מיועד במידה רבה מאוד לפוליטיקה הפנימית, אבל גם אני חושב שזה די קשור לכלכלת טורקיה, כי יש פה שמועות על כך שטורקיה מעוניינת לבנות פה קו צינור נפט וקו צינור גז מצפון עיראק, מממשלת כורדיסטן האזורית לטורקיה, כדי שהם יוכלו לייצא. זה בעצם יעלה, זה בעצם תעלה את התלות של ממשלת כורדיסטן לטורקיה, זה גם בשורות טובות וגם רעות מן הסתם, אז טורקיה הופכת להיות יותר ויותר בעלת השפעה בצפון עיראק, זה אומר שהיא חייבת איכשהו, איך אפשר להגיד, כאילו להתנהל מול הממשלת הכורדיסטן האזורית, אבל בו זמנית היא עוד הפעם חייבת לא לאפשר לה להיות עצמאית. זה בעצם שם המשחק פה, זה משחק די אמביוולנטי, והקורדים, אני מבין שהם גם מנצלים את החולשה, את ההידרדרות בכלכלת טורקיה, ובאמצעות הנפט והגז שיש ברשותם. בעצם זוכים ביתר לגיטימיות ומעמד, גם ללא הכרה כמדינה. דוקטור חייטן כהן ינרוג'ק, מומחה לתורכיה.